שיעור אותיות מספר 5 בשיעורנו היום נלמד חמש אותיות נוספות ונכיר את הסימן תמר בוטה. לכל אחת מאותיות שנכיר היום צורות שונות בהתאם למיקומן במילה. צורות אלו יופיעו בטבלה שלפניכם. האות ג'ים לאות ג'ים אין מקבילה בשפה העברית, אך היא מסומנת באמצעות האות ג'ימל. אופן הגיעתה יהיה כהגיעת האות ג'ימל עם גרש, כמו במילה ג'יבריש, כלומר, ג'ה, ג'ו. ג'י. האות חא. האות חא מקבילה לאות ח' בעברית. אופן הגיעתה יהיה כהגיעה גרונית של האות ח', כפי שהוגים יוצאי עדות המזרח. ח' חו, חי. האות ח' לאות ח' אין מקבילה בשפה העברית, אך היא מסומלת באמצעות האות ח' ומעליה גרש. אופן הגיעתה יהיה כהגיעת האות כ' ללא דגש. כמו במילה חכם. היא נהגית גם כהגיית האות ח' שבפי דוברי העברית המודרנית שאינם יוצאי עדות המזרח. ח. חו, חי. האות עין האות עין מקבילה לאות עין בעברית. אופן הגיעתה יהיה כהגיית האות עין. ע. ע. א. ע. האות רעין לאות רעין אין מקבילה בשפה העברית, אך היא מסומלת באמצעות האות עין ומעליה גרש. אופן הגיעתה יהיה כהגיית האות ר. רא, רו, רי כעת נכיר את הסימן תמר בוטה. הסימן תמר בוטה הוא סימן שאינו נמנה עם 28 אותיות האלף בית הערבי. תמר בוטה נכתבת כמו האות ה בסוף מילה, בצירוף סימנים דיאקריטיים. הסימן מופיע בסוף מילה בלבד, והאות שלפניו תנוקט בפתחה. אחד משימושיה המרכזיים של תמר בוטה הוא הפיכת מילה מזכר לנקבה. על כך נרחיב בשיעורינו הבאים. הסימן תא מרבוטה נהיגה כהגיעת האות תא בצירוף סמיכות. נסביר. כיצד נקרא את הצירוף הבא? את המילה הראשונה לבדה נקרא קורסה. עם זאת, בעת קריאתה בצירוף סמיכות, היא תיקרא קורסת, כלומר, התא המרבוטה תיקרא כאות תף. לכן יש לקרוא את הצירוף קורסת למועלים. אז מה למדנו היום? בשיעורנו היום למדנו את האותיות ג'ים, חה, חה, עין ורין. כמו כן, הכרנו את הסימן תאמר בוטה.